זוכרים איך ינון מגל גילה את אלוהים, כן? בעודו, הלכתי עד הסוף. התפרעתי ופגשתי את הקדוש ברוך הוא. תשמע, אני גיליתי שאני חולה באהבת השם. בסמים, כל אחד לוקח את זה למקום שהוא רוצה. יש בזה משהו שמאוד פותח אותך ומרחיב לך את הנשמה. אני גיליתי שכשניסיתי ואישנתי, זה, הייתי הולך, חולה באהבת השם. הייתי פשוט, זה באופן מיידי, ישר הייתי נהיה נורא נורא יהודי. פשוט כאילו, ישר זה היה לוקח אותי לטרקים של, משגע אותי, הסיפור היהודי, העוצמה, הדבר הזה, משוגע. כן, משוגע, זאת המילה שעולה גם לי בראש. ינון מגל גילה את אלוהים כשהוא היה מסומם בהודו. מזל שהוא לא ראה בטריפ הזה דולפין מדבר, כי אז הוא היה צועק כל ערב בערוץ 14 שכולנו צריכים ללבוש חליפות צלילה וסנפירים, ושהמדינה חייבת לממן דליי דגים ולספח את עזה ולפתוח שם ריף. ותגיד, ינון מגל, מה איתך היום עם הסמים והדעת? עדיין בקטע? יש לי קטע שאני קורא את כל התעמולה בשבת קודש, כי אין לי טלפון, אז אני קורא את העיתונים שלהם כדי לבוא עצבני במוצאי שבת קודש לתוכנית, וראיתי לא מעט שהם מזלזלים, עדיין ממשיכים כל הזמן לזלזל במונח ניצחון מוחלט. לא יעזור לכם, אנחנו ממשיכים עד הניצחון המוחלט. אני שומע עכשיו שצהל מרגיש שהוא מיצה את הפעולה בח'אן יונס, העניין פחות או יותר מיצה את עצמו. למי שמבין, למה אני מתכוון, ובימים הקרובים יתחילו להיערך לקראת הפעולה ברפיח. כן, כן, זה שומע, ג'יל ביידן, כי היא מוכנה, אנחנו הולכים לרפיח בעזרת השם. אתה חושב שג'יל ביידן, הגברת הראשונה של ארצות הברית, צופה בפטריוטים? כולם יודעים שהיא מכורה לפקין אקספרס. היא מתה לדעת מי נמצא מאחורי המסכה של הדיונון, והיא הפקין הבא של ישראל. אני חושב שזה מה שקורה שם. מצטרף אלינו כתבנו הצבאי אמיר גליקמן. ערב טוב, אמיר. ג'יל! ג'יל, את מוכנה? וואו. אנחנו באים, ג'יל! אמיר, מה נסגר איתך? טעמת מהסטש הסודי של ינון מגל? ג'יל? ליאור. ערב טוב, ליאור. איזה דפוק הינון מגל הזה, אה? אז זהו, על זה רציתי לדבר איתך. הוא באמת חושב שאנחנו יכולים לכבוש את רפיח בלי עזרה מהאמריקאים, כי יש לנו את עזרת השם? בטח. עד שיורד לו, ואז לחצי שעה הוא לא חושב את זה. הוא חושב שהוא אדם דוחה שבזבז את החיים שלו ואיבד את ג'יל, שהייתה הדבר הכי טוב שקרה לו, רק בגלל ההתנהגות האגרסיבית שלו. אז הוא משאיר להודעה קולית, ג'יל! ג'יל, תחזרי אליי, הייתי אידיוט, ג'יל! ואז הוא דופק עוד שורה מדף המסרים של ביבי, וחוזר להאמין שננצח את חמאס ונכבוש את רפיח בעזרת השם. כל הנשק שלנו, המטוסים, הטילים, הפצצות, כיפת ברזל, וכל הגנה הדיפלומטית שלנו, הוא לא מבין שכל זה בא מארצות הברית? לא כל כך אכפת לו מאיפה דברים באים. העיקר שהם באים קשורים בתוך קונדום בקיבה של בדואי. אחלה. אני בכל זאת מעדיף לצידי את ארצות הברית של אמריקה, ולא את החבר הדמיוני של ינון מגל. למה? במה ארצות הברית יותר טובה מאלוהים? קודם כל היא קיימת. קיימת. ביג דיל. הנה, העם הפלסטיני לא קיים, ותראה כמה נזק הוא עושה לנו. אז אולי מול עם שלא קיים, צריך עזרה מאלוהים שלא קיים. אולי, ואולי לא. איזה כפיות טובה, ליאור. אתה שוכח שאלוהים בחר בנו מכל העמים. גם ארצות הברית בחר בנו מכל העמים. אבל זה אלוהים, ליאור. הוא נתן לנו את 10 הדיברות שאומרות לנו לא לרצוח ולא לשקר ולא לגנוב. גם ארצות הברית אומרת לנו לא לרצוח ולא לשקר ולא לגנוב. ליאור, איך אתה לא מבין שהסיכוי היחיד שלנו לנצח בעזה הוא בעזרת השם? בעזה. זה ליטרלי הראשי תיבות של בעזרת השם. באמת? אני לא מבין אותך, ליאור. אלוהים מגן על העם שלנו לאורך כל ההיסטוריה. מה אתה אומר? איפה אלוהים היה בשואה, ארצות הברית הגיעה באיחור, אבל הוא לא הגיע בכלל. גם יהיה לנו הרבה יותר זול עם חימוש מאלוהים מקום מארצות הברית. אתה יודע כמה עולים לנו כל הטילים האלה לכיפת ברזל? ילחם עם לחי חמור יהיה הרבה יותר משתלם. הרי כמה עולה חמור? 542 ש"ח, 567 אם הוא בגיר, זה חיסכון מטורף. למה אתה יודע כמה עולה חמור? זאת אומרת, אני כתב צבאי. אהה. ובכלל, אלוהים יש הרבה ניסיון צבאי, לא סתם קוראים לו אדוני צבאות. קוראים לו גם עושה שלום במרומיו. השתקת. אם בן גביר מגלה שאלוהים עושה שלום, הוא מפרק את הממשלה ועובר להעמיד בשיבה אל ההרס ההודי. אמרנו ברצינות, גם אם נחליף מעזרת ארצות הברית לעזרת השם, איך בדיוק הוא יעזור לנו לנצח בעזה? מה הבעיה? אלוהים יהפוך מלח לאנשים. מתכוון יהפוך אנשים למלח. לא, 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 מלח לאנשים. במצב שעזה נמצאת בו, הדבר האחרון שהם צריכים זה פחות מזון ויותר אנשים. זה ישבור אותם. אמיר. מה לגבי מכת צפרדע? לא מספיק הסתבכנו עם ארגוני זכויות אדם, עכשיו גם ארגוני זכויות בעלי חיים יהיו נגדנו. אוקיי, אז מוריד מהפרק גם את הרעיון שיבלה את עזה לוויתן.
איך הם עם ברד? אם הוא יותר קטן מפצצה של F-16, אני מניח שהם בסדר איתו דווקא. אוקיי, אז גם ברד לא. אבל אל תדאג, יש בארסנל של אלוהים עוד מלא יכולות. איזה 90% מהם זה שכין, הוא מאוד אוהב לעבוד עם שכין. עזוב את השכין, בוא נדבר על חיילים. אמיר, אתה באמת מצפה שחיילי צה"ל יאמינו בינון מגל, שמאמין באלוהים, ויצאו להילחם בעזה בלי נשק אמריקאי? כרגע לא, אבל אחרי שהם ינסו את מה שינון הביא מהודו, וואי וואי כמה שהם יאמינו. אז זאת התוכנית, לנתק את היחסים בארצות הברית ואז לשלוח חיילים מסוממים לעזה, ו... ושאלוהים יעזור לנו. כן, שאלוהים יעזור לנו. תגיד, גדודים של פנאטים דתיים בלי תמיכה מהעולם, שמסממים את עצמם לפני שהם יוצאים לקרב, זה לא קצת מזכיר לך ארגון אחר שנלחם בשבעה באוקטובר והוא לא צה"ל? לא, לא מזכיר לי כלום. הבנתי. גם הזיכרון לטווח קצר שלך כבר נדפק לגמרי. את מדברת שטויות, ג'יל. תודה רבה לך, אמיר גליקמן. את מדברת שטויות, ג'יל.